Shine bright like a diamond. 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 קודם כל, יש לי דבר אחד לומר לך, יא חביבתי. למה את שרה באנגלית? למה את לא שרה בעברית? אנחנו במדינת יהודית, עם צביון יהודי. ואני אגיד לך רק דבר אחד, אף אחד, אני רוצה שכבר תבינו את זה, שאף אחד לא אומר לרני רהב מה לעשות, ואני אעשה מה שאני רוצה, איפה שאני רוצה, וכמה שאני רוצה, ואף אחד לא יגיד לי מה לעשות. ויש לי שאלה אלייך, את עשית צבא? לא. אז קודם כל, את ממש מזכירה לי את עוכרי ישראל האלה, ששבוע שעבר הם שרפו גן בתוך היישוב השחי מנשה, והם ממש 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 ישראלים שלא מגיע להם להיות ישראלים, וככה גם את, זה מה שיש לי להגיד לך. אבל קודם כל, את שרת מאוד יפה, ובגלל זה אני העברתי אותך. ריטה, מה את אומרת? אני חושבת שאת שרת נורא נורא יפה, ממש כמו רמי שלי וכמו משי והתולעת השנייה, ולדעתי היית צריכה אבל לשיר משהו שהוא יותר קצבי, כמו אבן של הזמן, אופנים שמן הסתר. אבל אני רוצה קודם כל, לפני שאני ממשיכה, להגיד שלום לאמא שלי, חרמנם תרם מגלס הנגם, הרמי